נתחיל בסייעתא דשמיא, ספר חדש, ספר ויקרא. ספר שכולו עוסק בענייני הקורבנות. פרשה מתחילה, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו באוהל מועד לאמור. דבר אל בני ישראל, אמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן אדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. בא הקדוש ברוך הוא וקורא למשה רבנו. ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. דיבר אליו בין שני הקרובים. ויקרא אל משה א' קטנה. ככה כתוב בספר תורה, מי שיסתכל, ויקרא אל משה א' קטנה. למה? אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, שלא יגידו שאתה קורא לי, כמו שאדם קורא לחברו, זאת אומרת שאנחנו מדברים הרבה. אלא, ויקר, מלשון, ויקרא, את א' קטנה, ויקר, מלשון מקרה. שאתה קורא לי במקרה. לא בתור שאתה, עד כדי כך משה רבנו היה כל כך ענב. לא רצה שיכתבו בתורה שהוא כל כך, שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. איי, אבל כתוב כבר בהרבה פרשיות לפני כן. הרבה פעמים כתוב ויקרא השם למשה, ויקרא השם עם כל מיני, הרבה פעמים מדבר השם, כולם יודעים שהוא מדבר אליו. אז מה, בדיוק עכשיו הוא נזכר שהוא לא רוצה להיות גאוותן, בזה שלכן ממש היא אלף קטנה, שיותר מקרה. אלא כשהקדוש ברוך הוא דיבר איתו עד עכשיו, ציווה אותו דבר אל בני ישראל, אמרת עליהם כל מיני מצוות, כל מיני דברים, על התורה, כל הדברים שלימד אותם, לימד אותם 40 שנה לימד אותם את התורה. כל הדברים האלה, כל מה שהוא ציווה אותם להגיד לעם ישראל, כולם ידעו שהוא מדבר אליו. אבל פה זה היה אחד על אחד. זה היה בארבע עיניים, איך שאומרים. זה היה, אף אחד לא ידע. שאף אחד לא ידע שגם עכשיו שקראת לי, שאף אחד לא ידע שאנחנו מדברים ככה כרגיל. אלא, זה היה במקרה. אבל אומרים חז"ל, בא ללמד אותנו יסוד, יסוד מוסר אחר. ויקרא השם אל משה. מה זה ויקרא? לא קשור ויקרא השם אל משה. ויקרא אל משה. למה לא כתוב ויקרא השם אל משה? אחרי זה כתוב וידבר אדוני אליו מאוד מאוד ויקרא אל משה. מה זה ויקרא אל משה? לפעמים הקדוש ברוך הוא קורא לאדם. קורא לאדם, שולח לו כל מיני איתותים, שולח לו אס-אמסים. נסות להחזיר אותו בתשובה, קורא לו. נותן לו פה שיהיה פה מחלה חס ושלום, פה איזה לוקח לו בעיית פרנסה, פה לוקח לו בריאות, פה קורא לו בעיית בבית, כל אחד עם הסיפורים שלו. אדם לא יודע שהשם קורא לו. אדם חושב, תשמע, זה במקרה. תשמע, זה קרה לו בגלל פלוני, השכן שלי, בדיוק הוא עבר, מה אתה רוצה? זה היה תאונה. זאת בדיוק לא שמרה על זה, בדיוק היה לו סרטן, השני קרא לו ככה. אתה לא שומע שהשם קורא לך? אתה לא מבין שהשם קורא לך, אתה לא מבין ש... אין דבר שקורה סתם. כל אדם שתשאל אותו למה קורה דברים בעולם, יגיד לך, תשמע, אנחנו לא שומעים ככה, לא שומעים ככה. אדם תשאל אותו למה נחרב בית המקדש. אף אחד לא יגיד לך, תשמע, טיטוס בא עם צבא גדול, תשמע, לא עמדנו בלחץ, היינו מעטים כנגד כל הצבא, שלא נחרב בית המקדש. אף אחד לא יגיד לך ככה. מה כולם אומרים? למה נחרב בית המקדש? שנאת חינם. למה נחרב בית המקדש הראשון? עומד על מה ויאמר, גילוי הרי שפיכות דמים עבודה זרה. זאת אומרת, הלמה זה רק בא לשאול אותי איזה סיבה רוחנית, למה קרה? לא קורה דבר סתם, אין דבר שקורה סתם. אם קרה משהו, זה השם רצה לעורר אותנו. השם רצה לשרוף את בית המקדש, השליך חמתו על עצים ואבנים. או כל מיני פוגרומים שקורים בעם ישראל, כל מיני בעיות, אפילו של האדם עצמו, השם שולח לו כל מיני איתותים. או שאותו משל, לאותו אחד. שנשרף לו הבית, עולה למעלה עוד קומה ועוד קומה, עוד קומה, כל קומה לפניך תשתחווה. עולה למעלה לגג, אומר השם, רק אתה תציל אותי, לא רוצה אף אחד אחר. השם שולח לו, כבאים, באים, עולים למעלה עם כל האש, עלו למעלה, ניסו לעזור לו, בוא! לא עושה, תרד למטה, לא! רק השם יציל אותי, לא נותן אף אחד. השם שולח לו הליקופטר מלמעלה שיבוא עם סולם, ישפוך לו מים, הוא עולה כבר על הגג, לא, אתם לא תצילו אותי, רק השם יציל אותי. השם שולח לו כל מיני אנשים, אף אחד לא רוצה, אף אחד רק השם. בא, נשרף, מת, הלך. עלה למעלה לשמיים, מיד עונש גיהנום. תשמע, אתה מאבד. מה אתם רוצים ממני? אני קראתי לך, איפה ריבונו שלום, קראתי לך. ביקשתי עזרה, למה לא? אמר לו, שלחתי לך כל כך הרבה עזרה, שלחתי לך איתותים. אתה עיוור, אתה לא רואה שאני קורא לך. אתה לא רואה שאני שולח לך עזרה. אדם עיוור, השם שולח לו איתותים. פוגע לו פרנסה, לוקח לו פתאום. קרה לו בעיה בעסק, פתאום קיבל מכה באוטו. תחשוב לאיפה אתה נוסע, תחשוב מה אתה עושה עם האוטו הזה. האם אתה נוסע בשבת, לא נוסע בשבת. עכשיו אדם קרה לו איזה בעיה, איזה מחלה, איזה חס ושלום, איזה דבר. תחשוב, אז לפעמים השם נותן לך איתותים מסביב.
פלוני מהקהילה שלך קרא לו זה משהו, שאתה, תשמע, זה יכול לקרות גם עליך. פלוני מסביבך, אחרי זה השכן, אחרי זה השכנה, אחרי זה הדודה, עד שבאים לאדם עצמו. השם קורא לך, ואנחנו עיוורים ושומעים. לא מקשיבים, לא יודעים שהשם מדבר בעצם אלינו בשפה הכי ברורה זה יש. כל הבעיות שיש היום בעולם, כל המלחמות, כל הרדיפה אחרי לומדי התורה, זה הכל בא לעורר אותנו. כמה אנחנו באמת משקיעים בתורה, כמה אכפת לנו מהתורה, כמה אכפת לנו מלימוד וניצול הזמן שכל רגע ורגע, שלא מנצים את הזמן כראוי, שלא עושה, אז בא עלינו גזרותיו של המן והחשברוש, אותו דבר גם בימינו אנו. לכן זה ויקרא אל משה. לפעמים שאדם מעצמו צריך לפקוח את העיניים לראות מי קורא לי, מי מדבר איתי, איזה שפה אני רוצה שהשם ידבר איתי. לפעמים אנחנו לא מגבינים את השפה מהר, אז אנחנו צריכים לחטוף. בסוף בן אדם יחזור בתשובה, בסוף בן אדם ישנה את הדרכים שלו, אז למה לחטוף? מספרים על אותו שואל. ברוך אתה, אדוני. מלך העולם שהכל נהיה. אמן. על אותו שואל. הלך פעם אחת באמצע היער, רואה קבוצה של ציידים. ניסה לברוח מכל הכיוונים, מכיר כל מיני סמטאות. ביערות, עשו לו מערבים מכל הכיוונים, רואה 8 אנשים ציידים. אין, לא יכול לברוח שום מקום. אמר, אין לי ברירה, עוד 20 מטר באים אליי. שוחטים אותי, קציצות עושה ממני. אתה יודע מה אני אעשה? אני אשחק אותה כאילו אני מת, ויעזבו אותי לנפשי. הם מגיעים, רואים פגר מת. שהחיות יודעים לעשות את עצמם באמת כמו פגרי מתים. לא זזים, לא כלום. טוב, הם מגיעים, זה עד שהם הסתובבו, חשבו בטח, אין, לא, אין מה לעשות. נעזוב אותו. אחד אמר, תשמע, לפחות אני אקח את השן של השואל, יש כזה, יש אנשים שמים שן של שואל, לפחות אני אמכור את זה, אני אקח איזה 2-3 שיניים, יעקור לו. השואל אמר, וואלי, עכשיו הציל את השן, אני אברח מפה, לא אברח. טוב, עדיף לסבול את ה... לפחות שה... את השן, את השיניים, יסבול אותם, יתאמץ, לא יצרח, אבל לפחות שלא יהרוג אותי. טוב, גמרו עם השיניים, השני אמר, בונה, אתה יודע מה, אני אקח זנב של שואל. אתה יודע מה זה זנבות של, זנבות של שואלים? יכול לחתוך לו את הזנב, אמר וואי וואי, טוב, גם לסבול גם את זה, אין מה לעשות, עדיף על זה שיהרגו אותי. הוא עמד ככה, לא יעזור, אני לא זז אותו. טוב, חתכו לו, הוא בשיא הצרחות, לא יכול לצרוח אפילו. בסוף, לפני שהם הלכו, אחד אמר, אתה יודע מה, בוא נפשיט את האור שלו, אתה יודע מה זה אור של שואל? אור של שואל, עושים מזה היום כל מיני דברים, כל מיני פרוות, כל מיני דברים. ניקח את האור שלו, אמר שואל, אין, אני לא פתיע, נהיה לך, אני לא אצל את האור שלי. באו לתפוס אותו, מיד תפס את הרגליים, סתם טיסה, הם מרוב שפחדו, ראו פתאום תחיית המתים מול העיניים שלהם. לא הבינו מה קורה, הספיק לברוח. בא אליו חבר שלו, אמר, תגיד, אתה טיפש. אבל לפני כן, בשביל מה סבלת עד עכשיו? בשביל מה סבלת עד עכשיו? לקחו לך את השינה, לקחו לך את זה. היית כבר בורח, אם כבר ברחת אחרי זה, כבר היית בורח לפני כן, אתה מחכה עד הרגע האחרון. אנחנו לשם שולח לנו סימנים, שולח לנו כל מיני איתותים. נותן לנו מכות פה ושם, תתעורר, וואלה, תתעורר, אתה לא רואה. מקבל מכות פה, מקבל מכות שם, רץ עם... כל מיני בעיות, אנחנו לא מתעוררים, לא שמים לב, השם שולח לנו כל מיני גזרות, קסם, ועוד טפטופים של קסמים, ואיזה שטח פתוח. תשמע, אני רואה, מראה לך שזה שטח פתוח, אתה לא רואה, זה יכול להגיע לבתי ספר, פתאום ליד הבית ספר, פה ליד זה, פתאום הם לא הלכו, פתאום הם... שולח לנו כל מיני איתותים. לא. לא מקשיבים. זה ויקרא אל משה. אנחנו צריכים לפקוח את העיניים, לראות מה השם קורא לנו.